המילה נישתי. בנישתי, לא מתקשר. עכשיו אני שומע מאשתי שקראו לו רומנישתי, אז נשאר נישתי. בני, או לפי קרובת משפחה שהייתה בלי מה ועשינו בני, והייתה אישה נהדרת, אישה טובה וחרוצה ונמרצת, ועשינו מזה בני, מבלי מה. בגלל שהשם שלו היה בני, אז שיחק ברמת גן שחקן שקראו לו בן בנישתי, והדבקנו לו פשוט את השם הזה כשהוא שיחק איתנו כדורגל. הדבקנו לו את השם הזה, ועם השנים זה נהפך לנישתי. כשאני הייתי ילד קטן אז קראתי לו בני, רק יותר מאוחר בתקופה שהייתי מבקר אותו בקיבוץ, אז גם התחלתי לקרוא לו נישתי. אני חשבתי שזה רומנישתי, אבל לא, אבל אתה אומר שלא. היה דילי, זה עוד שמות שעוד לפני הכפר. אחרי זה היה בנה סבנה, היה אז את הפרשה של סבן. זה מזה שהחבר'ה של דובה קראו לו רומנישתי. נישתי זה מרומנישתי. נשאר הנישתי ולי נשאר הניש. את החיים כמו שהם, הוא רצה להוציא מהם כמה שיותר. לא בגלל שהוא חשב שיקרה לו משהו, אלא פשוט כנראה שהוא הבין שהחיים יכולים מחר באיזשהו רגע להסתיים, ואז הוא פשוט רצה לעשות עוד ועוד דברים. כשאתה רואה בן אדם, לא חשוב באיזה מצב ישר אתה מחייך כשאתה רואה אותו. זה מספיק להגיד עליו הכל. יש הרבה אהבה. יש הרבה אהבה לאיש הזה. הרבה אנשים אוהבים אותו. כל אחד יש את האהבה הפרטית שלו כמובן, אבל אם אתה מסתכל על הסך הכל, אז יש הרבה אהבה אל האיש. היה כיף להיות איתו, כי הוא היה מאוד שמח. איש שמח שידע לבלות עם החבר'ה. מלא אהבה. מלא אהבה. הוא העדיף את החיים הטובים. איך עדיף? האם עדיף לחיות ולאכול סטייקים כל יום ולא להתעמל ולעשות חיים לצורך העניין ולמות בגיל 60 או לחיות כמו נזיר עד גיל 80? אז הוא העדיף את האופציה הראשונה, לחיות כמו שצריך. היה לו קסם אישי מאוד גדול. הוא לא היה, בחיים שלו לא עשה משהו על מנת לפגוע. הוא היה איש טוב. בעיניי היה לו רגישות מדהימה לאנשים. זאת אומרת, הוא היה יכול להתחבר לכל אחד, לבוא ככה בצד ולדבר איתו כזה סמולטוק, מה שנקרא. הוא היה אלוף הסמולטוק. זה מי שהוא היה, זה כל הטוב לב שלו, הנשמה החופשית שלו, הרבגוניות שלו, האהבה שהוא פשוט נתן והוציא מתוכו כלפי כולם. אני אהבתי אותו בגלל שהוא היה ילד מאוד חמוד, הוא היה נדבק. בגלל שבני היה כזה שנדבק. אז באמת, עם כולם ככה. דובי למשל עד היום לא אוהב לנשק במיוחד. ובני כל רגע, אם היה יוצא בבוקר, בא בערב לנשק. Just
חזר לכפר, אני הייתי בשמינית והוא בחמישית, ואז הוא הרגיש, ראיתי את זה עליו, שהוא הרגיש את הביטחון שאני בשמינית והוא בחמישית, אז הוא גם נכנס חלק וזרם. אחרי שאני כבר עזבתי את הכפר והוא המשיך, אז הוא לבד, הוא כבר נכנס לעניינים. ראית איך הוא מתבגר ואיך הוא פשוט נהנה שם מהחיים, כמוני. בעקבות דובי החליט שהולך לכפר הירוק. אני אולי הצטרפתי ביוד לכפר. כיף לאללה, כיף כל רגע. היה ממש חוויה מסעירה שהייתי חוזרת אליה בכיף. צחוקים, הקטעים, המעשה קונדס, כל מה שמשתמע מחבורה משומנת וותיקה. בדרך השקטה שלו, בדרך הרגועה שלו, הוא בהחלט היה מהמובילים. מספר חודשים לפני שהוא הגיע לכפר הירוק, בארצות הברית, התארח אצל משפחה. ומאז, ברגע שהתחלנו ללמוד ביחד בכפר הירוק, כל דבר, כל משפט היה נפתח אצלנו בארצות הברית. שלח כרטיסים, גם לדובי כי הוא היה יותר גדול, וגם לבני, ובילו שם חודשיים של לילה ולילה, משהו לא מהעולם הזה. בני אז אמר שמאוד רצה, היה מוכן להישאר שם, מאוד מצא חן בעיניו. התחיל לרוץ עם הסקטבורד מהבית של שבי עד למטה, עד המועדון, היה יורד את המדרגות. מי כמוני? מי יכול כמוני לרד את המדרגות? אף אחד לא יכול, חוזר חזרה, עוד פעם יורד. עולה, יורד, עולה, יורד, כל היום היה לסקטבורד שם, וככה זה באמריקה. הוא היה בטוח שהוא מסיים ט', הוא עוזב את הכפר. הוא היה אומר לי, אני לא נשאר פה לעבוד בחופש. הוא אומר לי, כשאתה תעבוד פה בשדה, אני אסע על הכביש, אני אעשה לך שלום עם בקבוק קוקה קולה. This is for all the lonely people thinking that life has passed them by. Don't give up until you drink from the silver cup and ride that highway in the sky. This is for all the single people thinking that love has left them dry. Don't give up until you drink from the silver